sind mit drei Sachen. Tfilin, Tfilin, Beschwere. Das heißt, und nicht nur die drei Sachen. Das ist der größte Schade. Wir sind hier. Yeah.
לא להתעכב. שלא יאמר תינו איזה דומה זה בלי נדר, ושביעה, ונזיר הזוכר ואיסה, והכהן המקבו לו בלב. לא כן אני שואל, ארתורו וקיל הוין, אני מסחר את הכל הנזכר, ואם הוי המעצה מדור המלוא ובמומן, ואם עבור... ממליכים את הקדוש ברוך הוא ויהיה לו כפו ואף לו פעלתו ויום כל יציר כאף יצאת ויהיה לו כאשר ראשון הבאה הבאה אליהם הקדוש ברוך הוא בבית ולשושון הם ממליכים אמר אברום הבן של נחמן התלמיד של נתן שכל העולם צועקים המלך כל העולם, כל המשרות הפעילות, כל השתים את המשרות עולים המלך והמלך הקודש, המלך המשנה. אבל להכתיר את המלך זה בו גרומה. פה מכתירים את המלך. עוד מעט תגיע למה, לא סתם עין רע. כי מה זה ממליכים את המלך? מה זה נקרא להכיר את הקודש ברוך הוא? זה העניין של לזכור את זה שדיברנו מתנה מבדינו. אדם צריך להגיד את עצמו, לדבר על הקודש ברוך הוא בשפת האם שלו. כדי שתוכל לדבר על הקדוש ברוך הוא, אתה צריך להגיד, הקדוש ברוך הוא פה. אז אני יכול לדבר אליו, אבל כולנו רחוקים מזה, כולנו עשינו שטויות בחיים, אף אחד לא יכול להתחמק מזה. כולנו מלוכבים, בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הששון, בשביל זה אנחנו באים לצדים, מבקשים רחמים, שימחו לנו, בשביל זה יש לנו עשרת שני תשובו, לבקש את הקדוש ברוך הוא שימחו לנו. ולקח סביבו אנשים, חכמים, ואהב חוכמה. אנשים, זה רוצה כמוהו, זה רוצה, אף אחד לא עושה, כלום בעצמי, אין דבר כזה, אף אחד לא יעבוד עליכם, אני מאוד מבקש את זה. אף אחד לא עושה כלום בכלום, אין דבר כזה בעולם. תזכרו טוב מה שאני אומר לכם. אין לאדם חבר, אין דבר כזה. אומר רבינו לגוט אומרן, חייני, חלב שיר זין, עצבי, העצה שלו, זה לא העצה מזה אוהלם, העצה מאוהלם עבר. הוא מדבר מלמעלה למטה, הוא אומר לך, אתה יודע מה הכל טוב? הוא מגלה לנו מה טוב למעלה. יש בניין הבניין. אם אצלנו באיזה כבר נדאג שבעזר של השם יסבוך יהיה עיר גדולה, אז מה זה השנה? טוב שין עין בייס, לא? תהי שנת בניית עיר ברסלב. זה עין בייס. ברוך השם, כבר גרים אצלנו 350 משפחות, למעלה מ-700 ילדים, ובעצרים הכי קשים, וברוך השם, חילבו ילדים, ברוך השם, הם הקימו בתים לתפארת, ברוך השם, אין לנו מה להתבייש. אז אם מדברים, תזכרו את זה על כל השנה, משלוש דברים האלה, פילה, טוילה, שהיא זיווגל,
שידוכים וזיהוגים, לוחם שם, הם, ואם לא מדברים מזה, עשה לי טובה, אני עסוק עם היצור, שהחצבוך יעזור לנו, שיהיה לנו כולנו שנה טובה, מתוקה, עכשיו, שנשמח כל השנה שזכינו להיות יצור בן. תפנו לבד את המעבר, לא צריך לדחוף. לא צריך לדחוף. דודי, דודי, תן לי רק לצלם אותו על הדרך. Thank you.